השאלונים מדליקה משואה זו בשם פעילי השירות הלאומי המוכנים להקדיש מעצמם למען קידום החברה ומביאים תקווה לעתיד טוב. אני רוגה נובק מסן פרנסיסקו, משייטת ביחידת הקלמנות עוקץ. ואני מיגל פריד מקליפורניה, המשרת בחטיבת כפיר של פיקוד המרכז. גאים להדליק משואה זאת בשם כל גאים סבל גבע. חברי גאים קיבלו החלטה לא פשוטה לצאת לדרך חדשה, לעזוב הורים, משפחה וחברים, לשרת שירות משמעותי מלא וקשה בצבא הגנה לישראל, תוך מודעות שזהו שער הכניסה לחברה הישראלית. אנו מודיעים לקבוצת גבע, למשפחות המעצות ולמלווים אותנו על שפתחו את הדלת בפנינו ומעניקים לנו הרגשת בית חם ואוהב. אנו מתמודדים עם כל קשיים שמציב השירות הצבאי בכלל ולחייל בודד בפרט, מביאים תקווה לעתיד טוב יותר.